כפי שהבטחנו לכם בשבוע שעכשיו, נשאל שאלות במתי, מתי, כן. את הפתרונות יש לשלוח אלינו. את הכתובת ניתן לכם בשבוע הבא, ואז גם יופרלו הגרסים. סליחה, ואז יוגרלו הפרסים. גרציה. ובכן, שאלה ראשונה. פוגי החליף בספרייה ספר. בספר יש 300 עמודים. נשאלת השאלה, כמה זמן לוקח לפוגי לגמור הספר? חבר של פוגי ויטורי הלך לקנות שתיל. הוא קנה את השתיל ושתל אותו אצלו בגינה. נשאלת השאלה, תוך כמה זמן ויטורי ופוגי יוכלו להתנדנד על העץ? פוגי יצא ברכבת מבאר שבע בשעה 8. בשעה 8:15 הוא גם יצא ברכבת מחיפה. נשאלת השאלה, מתי פוגי יפגוש את עצמו? והאם הוא יתאכזב? בין הפותרים נכונה יוגרל פותר שלא ענה נכונה.